מחנה החירום על מנת להצטרף ללחימה. גם אלפי ישראלים ששהו באותה עת בחו"ל לא היססו והחלו לעשות את דרכם חזרה לארץ. המוטו של אנדרטה זו לקוח משירה של הצנחנית חנה סנש. כל קרה והלכתי, הלכתי כי קרה הכל. משפט זה מבטא את רוחם של המתגייסים להגנת המדינה בעת צרה. האזינו לסיפורו של נתי גולן. ב-1973, שבועיים לפני יום כיפור, אני נוסע לגרמניה ביער השחור. בצהריים התעדכנו ברדיו ב-BBC והסתבר שיש מלחמה. לקחנו את האוטו, נסענו לפרנקפורט. הגענו לפרנקפורט, מצאנו בתחנה של אל על מאות חבר'ה ישראלים. אחרי זמן מה הגיע הוראה כנראה מישראל להקבת של אל על, ונתנו הנחיה שעולים על המטוסים טייסים וטנקיסטים. זה היה בלגן, כולם נדחפו, כל אחד הסביר שהוא טייס, הסביר שהוא טנקיסט, העיקר לעלות על המטוס. בקיצור, בסוף עלינו על המטוס, העמיסו את המטוס הרבה יותר מהמקומות ישיבה, כמו בקר. כולם רצו לעלות, אף אחד לא אכפת לו, יישב, לא יישב, יאללה.